אנחנו בסרטון פורטנייט פוקס סזון. יש איתי היום חבר, תציג אותך. תציג. שלום, אני לא בטבול. יאללה, עושים 2-2. היידה. נמחק. 1-1 ויצמן. 1-1? בוא עושה באטל רואל. לא באטל רואל, אחי. אז מה, נו, אתה מקף את הסרטון, יאללה. טוב, שימו לייק וסאב. יאללה, שימו לייק וסאב. יש לכם 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1. שימו לייק וסאב. מי שלא שם, אני בא אליו הביתה. אני אעבור אליו ואני אדאג שבוריס יחטוף אותו. טוב, יאללה. יאללה, שימו לייק וסאב. טוב, עושים סרטון, עושים באטל רואל, עובדו. קיצר, נקווה לווינו. תגידו לנו איך היה הסרטון הקודם. אם אהבתם אותו, נו, שימו לייק וסאב. ראיתי ש6 אנשים צפו, ורק 2 בפנים, רק 2 שמו לייק וסאב. למה? איפה אתם בדיוק? יאללה, שימו לייק וסאב. ותגידו, עדיין לא נתתם לי לראות שירים בסרטונים. תענו לי אם תראותם שירים. בתגובות, אני אעלה שורטס ותענו לי. הביטבול. אל תשימו סאב, חברים, אל תשימו. סתם צוחק. שימו, אל תקשיבו לו. סאב לפוקס סזון. נכון לך לשם? כל מה שזה שם... לא זה, נכון זה לך לשם? מה? נכון זה לך לשם פוקס סזון? כן. ראיתם? יאללה, כולם בתגובות, היידה הביטבול. כולם בתגובות, W הביטבול. היי יואו. W הביטבול. חברים. W הביטבול. יאללה. בוא נעשה משחק טוב. מה רנקד? מה? אני כן משחק עכשיו מקד ועכבר. משחק שני. סרטון שני. תקשיבו, אל תצאו מהסרטון, יש שם 2 משחקים, אל תצאו. היה לנו 2 משחקים. הביטבול, כמה משחקים אתה איתנו? אני... כמה שאתה רוצה? אנחנו עושים 2. כאן הביטבול, כאן. אמן לי. יאללה. מה? תקשיבו, יהיה טיפה קריסות, כי אני עושה גם וידאו וגם משחק, אז אם לא כיף לכם, אתם מוזמנים לצאת. אבל מה? אם אתם רוצים, שימו לייק וסאב, ואז תצאו. רגע, יש לי לאגים. יאללה. לא עובד ככה. אני משחק מטלפון, אחי. כן, תקשיבו, משחק מטלפון. כל מי שרוצה גיפט, שירשום את השם שלו בתגובות, וירשם לערוץ. אני אעשה הגרלה. אחי, אני טוב, אתה לא תביא לאף אחד גיפט. למה? אין לך ויבקס. יש לי 200, אני מבין עתיק. כל מי שרוצה, אני עושה הגרלה. תכתבו בצ'אט, שמתי לייק וסאב, אני יכול לבדוק את זה אם שמתם. שמתי לייק וסאב. תכתבו שמתי לייק וסאב, ונרשמתי ותכתבו גם את השם שלכם, כדי שנוכל לדעת איך קוראים לכם. אני אעשה הגרלה. אני עושה על תיק גב של FNCS. אני עושה הגרלה על תיק גב של FNCS. זה כאב. היה לו את הרבולבר, איזה כיף. איזה כיף לי. וואו. אחד מת. יורים, אני מת. פאק, אחי. איך אתה מת? מלמעלה, ירו בי מלמעלה. זה אנשים ברנק ברונז, אחי. ירו בי מלמעלה. אחי, מה אתה רוצה? גם אני חדש במקלט ועכבר. טוב, כל מי שרוצה גיפט קיצר, תרימו את השם שלכם, תקשבו, שמתי לייק וסאב. ויאללה. צמן לי ריצוף של האחייה. של הזה. מסמן לך, בוא נבדוק. מצאתי אחד. תבנה, שלא יצטרפו בך פתאום. כאילו שלא יראו עליך. רגע, אפשר להם מישהו אבל.
אני קודם משרלר אותו ואז... מי זה? למה הוא כחול, אחי? מי זה? היידה. יאללה, שימו לייק וסאב. בזמן שהוא מציל אותנו, שימו לייק וסאב. אביטבול, תגיד להם. לייק וסאב, חברים. מלא! מה זה? רד יאפ, יאללה. תקשיבו, אל תצאו. ההתחלה גרועה, אבל המשחק הבא יהיה טוב. אל תצאו. תהיו גברים שערו, יהיה כיף, יאללה. יכול להיות שעוד יומיים, יכול להיות שיהיה לייב, אני אעשה תזמון. אני אעשה איתך את הלייב אולי. כן. אולי. לא בטוח. אם נגיע ל4 לייקים, ל5 סאבים, ו4 לייקים בסרטון, הוא יהיה איתנו בלייב. לא שמעתי אותך לשנייה. סבבה, יאללה. המטרה של היום זה 5 לייקים ולעלות 4 מנויים. יאללה. תארגנו ככה. פשוט ללחוץ על כמה, פשוט ללחוץ על דבר, על משהו. לא צריך כסף, לא צריך כלום. הבנתם? יאללה, ביטבול. מתחילים? יופי. יאללה, תכנו בהצלחה. כולם בתגובות W הביטבול, W אילי. יאללה, כולם W. מי שרוצה לעשות איתי גם סרטונים, שכתוב את השם שלו בתגובות, אולי גם איתו לנו לא לשחק. ויעשה סאב ולייק. ביטבול, אני אולי יוצר קוד בחנות. איזה קוד בחנות עולה? מה בעיה, ואז אני יכול ככה לעשות שרת פרטי. איך עושים קוד בחנות? אתה יודע שזה לא סתם ככה מבקשים לאפי גיימס והם עושים... לא, זה דרך גוגל, אני אראה איך עושים דרך גוגל. אתה יודע, זה לא עובד ככה. כן, אני אבדוק דרך גוגל איך עושים. וגם הקהל שלי יעזור לי. כאילו אני כזה קהל, אבל אני עוד יגדל. אני אעזור לך, כולם שמים. אחי, אני עוד יגדל, אחי, אני אומר לך, אני עוד יגדל. יאללה, איפה נוחתים? היידה. הלאה גונדרה. למה החלטת שם? אתה משוגע? תסתכל איפה סימנת, תסתכל איפה אתה נוחת. תסתכל איפה סימנת, תסתכל איפה אתה נוחת. תדרגו בתגובות, מי נחת יותר טוב, אני או אילי הביטבול. תכתבו אני. יאללה. איפה אתה? יאללה, בוא. נחתו פה אחד. נחת פה אחד. צריך להרוג אחד וזהו. הוא בטח גרוע. לא, היה, הם הורגים אותי. בוא'נה, אסור למות לו. אני מת! שני פתוח! 2-0 HP על ביטבול. 2-0 HP. נוכל להרוג אותם. 2-1. אחד פגוע 60 ואחד פגוע 40. לבן. וואי, זה זבובים אחי, נראה קורא אותם אני ניגל אחי, מה זה? יאללה, הנה, הוא מכוון עליך. תראה בו. 2-1. אני לא יודע איפה הוא בכלל. שם, הנה, איפה שהקרת שלי. לך אליו, סחורת אותם, הם גרועים. יש לך גם שוטגן, לך אליהם. אולי יהיה משחק שלישי חברים. שתיים גרועים, אולי הם שמים מטקי, לא יודע.
הם לא פה בכלל. אז הם הלכו. קח את זה וברח, קח את זה וברח. קח שוקוליס, קח שוקוליס. אני יודע שיש טיפה תקיעות, אני מצטער על זה, אבל אין מה לעשות. אני מצטער על התקיעות. זה מה שיש לנו עכשיו. כאן טלפון, אין מה לעשות. ככה זה שמשחקים מטלפון. למה אין לי בניות? לא יודע, אבל למה האוטובוס על שתי גלגלים? תשמע, אני ארצח את הזבובים האלה, אני ארצח אותם. הצלחתי! אין! תברח! עוד מרגו אותי. ברחתי. ברחתי. יש לו סקין של לארה קרופט. היה לי את הסקין הזה פעם. זה סקין בתי פס. זה לא סקין בטל פס. זה סקין בתי פס. לא, זה לא. היה לי אותו. נכון, הצלחתי. לך לגייזר. אני קונה לך. סמן לי. הנה. יש לך מספיק? מה? כי יש לי 5,000. לא יודע, זה לא מראה לי. הנה, מצאתי. יש פה את הלאנצ'פד. יש פה את הלאנצ'פד הכי חזק במשחק. כן, אחי. דקה. אנחנו מרימים על... איפה זה עוף? הנה. ויצמן, מביאים במשחק ניצחון. יאללה, בשביל הסרטון נותנים פה ניצחון. יאללה, כולם בצ'אט ניצחון. כלום בתגובות, סליחה, וואי, אני רוצה כבר לייב. מרוב שבא לי לייב, אני אומר כל שנייה צ'אט. יאללה. כולם בתגובות, ניצחון. ויצמן, אתה רואה את זה? יורים עליי. זה שיורים עליך. זה מי שהרג אותי, נו. זהו? כן, אחי, איך הוא הגיע עד לפה? לא, 0 HP, בבקשה, 0 HP, בבקשה. אחי, אם עלה הוא 0 HP. בבקשה, תן לו, אחי, בבקשה, תערוב. עמדו. הנה, אחד, הוא גרוע. היידה. חסל טוב. לא, אני מת. שים מדקיט. אחי, מה מדקיט? יש עליי אנשים. שלך. אומר לי מדקיט, יש עליי אנשים. קח רכב, רוטוס לרכב כבר. יא קניבל. מה זה, פארק שעשועים? אחי, אין לך רכב, אחי. מה, אתה לא ככה במקצועות כאילו? תקשיב. קח את הרכב, תחליף רכב. שים מדקיט כבר. משוגע. מדקיט יותר חשוב מרים תיק. איך אני אקנה לי לוט? אני אקנה אותו. אני קונה לי לוט. ב1,000. קניתי. יאללה. תרים. זה לא נותן לי. תלך הצד. הנה. היידה. יאללה. שימו לייק וסאב. יאללה. אחי, למה אנחנו רק קיל אחד? אנחנו מבסים את הצופים. אחי, הצופים לא מתעניינים. אחי, מה אתה מפסיק באמצע? שולעתין? כן, היה לי 5 כדורים, אתה נמצא. אל תעשו את זה לחברים שלכם. יש פה אנשים אבל... בדיוק איך שבאת, תודה באמת. נתקע לי! איזה... יש לי שתי בגים. לא. אני תקוע ויש עליי מישהו. גם אני תקוע. איך הוא לא מת? הוא לא מת? תקוע לי המשחק, אני לא רואה כלום. הוא הוריד אותי. לא ראיתי בכלל שהוא הוריד אותי. אחי, אני מת? נתקע לי המשחק, בטוח, אבל אני רואה שאתה זז. עם 2. מת! איזה גבר אני! לא תצנדת. אימא'לה, אל תקרא לי בסודגן, בסודגן שלי.
בסדר. שמעו, זה בגללכם, בגלל שאתם צופים בנו. בואו ככה ביג, יש לי ביג. דאבל פעם. יש לי ביג. מה יש לך? דאבל פעם. תראה. רגע. אותו, אתה. חרבתי את ה... מישהו כזה. לא נתנו לו זה. לא נתנו לו מרפי בסוף. כי אני רואה שזה. אפשר לעשות דאבל פאמפ? נראה לי. יאללה. אי אפשר, בוא. אי אפשר? בוא, הולך, יש פה רכב. בוא אליי, בוא תאסוף לי, חוצב. מה חוצב? פה כאילו מתחיל. אתה הולך, כאילו אתה קליקס. תעלה. לא חשוב הקליקס. הופה, איזה רכב. שברתי חלום. ראיתם מה זה? הורסתי את הרכב. מה אתה עושה? בוא אחריי. הבאנו חטיפים, הבאנו במבנוגה. במבנוגה. אחי, היה פה מישהו, אני ראיתי פה מישהו. טוב, זה סחר. סע. הוא שם. איפה? נראה לי. אחי, אתה שמח? מה אני שם? מה קרה שם? אולי זה פשוט היה... יאללה, בוא. אחי, הם הורגים אותי. מי הורג אותך? נו בוא כבר. איך לי הרכב? רגע. עוף מפה. תשמע, הג'וקים האלה עושים את הכל. אני רואה אותו, אני בא. הופה, מת. לדרוס את הלוט שלו. אל תיגע לי בלוט, יא חייב אחד. הלוט הזה שלי, שמעת? הלך חפוץ. וואי, אחי, מעצבן אמרתי. אני חוטף פה רייג'ים בגללהם. בוא להגיד. יש לי מספיק HP. יא חתיכת רעב, לקחת הכל. מה אתה עושה? מה? אנחנו צריכים לעלות ללבל A. איי! למה? אוי! לא, איזה באסה. זה מישהו? לא. זה היה פשוט דבורה שקפצה בזה? ומה? ראיתי דבורה שקפצה בדבר הזה. אתה שהוא יכול לרחף, הדבורות. טינדור. כאילו, גם חברים שלכם אומרים כל דבר, טינדור. אני שואלת אם גם חברים שלהם אומרים כל שנייה, טינדור. איפה אתה? כן, הלכתי. יש פה את הסופר לאנשפד הזה. אני בא אליך. עלית עוד לבל? מי שמשחק פה ממקלדת, שיכתוב. יאללה, באתי. תשמע, איזה גבוה זה מעיף. זה הסרטון הכי ארוך שלי. זה 20 דקות כמו סרטון, זה 20 דקות סרטון. בינתיים. מה? בוא. לאן? לזה, לכיוון הדבר הזה. למה? יש שם מלא לוט טוב.
וואי, אני אחרי זה צריך לערוך את הסרטון. נו, עלה. עליתי. יורים בנו. לא דורך מקרב, לא מעניין אותי עלות. נולד כבר. נולד כבר. אני נוסע לשם. בא לי זה. ירדתי אותו. תבוא להם. יש פה רכב. יש פה מדלון. יש פה מדלון שלוקח את זה. איה! הוא לוקח את זה. בסדר, אז תבוא אחרי מטומטם. הלאה, הוא לוקח. יש פה לוט מטורף. אח! דרסו אותי! תמיד יש שם אנשים, כולם במשחק הזה רעבים. מה אתה לא מבין? יש פה טריירדים מזים. אתה יודע שאפשר לקבל מזה מיפיק? מה זה נהג אני? אחי, אם תראה בסרטון שזה נהג אני אומר לך אני נהג מקצועי. קיבלתי המר זה. קיבלתי המר... קיבלתי המר מהמר. קיבלתי המר לג'נדרי. קיבלת המר מהמר? לא, בגבר. אחי, מה בוא כבר, אחי? לא מאמין איך אני נוסע. לא, לא מישהו מדלי. אחי, אני הולך לכספת. וואי, אני דלק. הכספת היא בזון. מה היא? בזון. אחי, יש פה דור. אחי, המדלון מתקרב אליי, אחי, המדלון מתקרב אליי. רוצה לרצוח אותי. אבל יש פה דור עליי. איפה אתה? זה הדור טריירדים. עם המדליון? עם המדליון? לא נראה, אוקיי, כן. אני אקנה לך. אחי, מה זה אני אקנה לך? עוד יש לי סיכוי לשרוד. ככה אתה לא מאמין בי? כן. אני ברחתי מהם ושמתי הילים. יופי. נכסי, חבר מסריח. הצלחתי לברוח מהם וזה. שמע, אתה לא מבין, יש לי אמר אפיק. יש לי אמר לג'נדרי. זה נשק אהוב ליל, אמר. ואם אתם חושבים שאני שחקן טלפון טוב, שימו סב ולייק, חברים. חביבים לא יהיו בחיים. יש עליי מישהו. בוא נגרוק אותו. בסדר, דרך ואין לי מובמנט. הרגתי מישהו. הביטבול. הוא בטח הלך דקה. שמור עליי, אני שנייה חוזר. איפה אתה? אני פה מתחבא. דקה, אני אבוא לך. שם שלדים. אמא! לא מאמין! עמית בבטות אתה בא איתי. תרים אותי. אוי, זה נראה גרוע. תמיד אוהב אותך קשות. אתה שם לי? תשים לי. שים לי! עוד. שים לי. בוא נשמור עליו ככה. שיהיה חמודי.
ויצמן, מה? הלאה, מלא. מה? מה? שים לי שילדים. שים לי, נו. ספרי. אין לי. טוב, בוא. רגע. יאללה, נקמת פולט. יאללה, בוא סקייבס. מה סטייבס יעולה? לא, אני כל הזמן, אני 1,500 עצים, אני 1,500. אני מת. הוא עולה אותי באש, אני באש. אני גם באש. אחי, מה אני רואה? לא מאמין. טופ 4, יצא לובי. טוב, בוא נראה כמה עלינו. זה רגיל? טוב, אז תקשיבו. ממש תודה שככה אתם עושים לי לעשות סרטונים. שימו לייק, שימו סאב. הביטבול, תגיד להם משהו? W הביטבול יאללה ביי. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.